בתחילת אוגוסט הודיעה ממשלת נתניהו על החלטתה להפקיע 3,800 דונם באזור גוש עציון מידי הפלסטינים והכריזה עליהם כאדמות מדינה. החלטה זו באה בתגובה לחטיפה ולרצח תלמידי הישיבה אייל, נפתלי וגלעד, והיא חלק מאותו אופק מדיני שמציע נתניהו ליושבי האזור. בשבוע שעבר הפגינו פלסטינים תושבי הכפר חוסן שבאזור גוש עציון, יחד עם פעילים ישראלים מתנועת לוחמים לשלום נגד ההפקעה שצפויה לפגוע בהם. זאת עיר חדשה בשטחים שתמנע כל הסדר לפתרון עתידי. די, די, הכיבוש! די, די, הכיבוש! כן, כן, לדו-קיום! כן, כן, לדו-קיום! הסכסוך שאנחנו נמצאים בו זה לא ברירת גורל, זה בחירה שאנחנו בוחרים כל יום מחדש להמשיך ולתחזק את הסכסוך הזה.